ערב טוב, אנחנו מפגש מספר 21. וואו! מה מיוחד במפגש? מה מיוחד במפגש הזה? שכולנו נפגשנו. נכון. השבוע, ואנשים החדשים, זה הדבר המפתיע השני שאנחנו רואים במפגש הזה, אורטל, ליאור, פלורית, מקסים, אני ממש מתרגשת, כל מפגש זה משהו חדש, והכי מרגש אותנו זה להכיר את עינת סוף סוף. עינת, אנחנו לא מכירים אותך. את מותג ואנחנו לא מכירים אותך. אז יאללה, את חמודה, הבמה טניה. שלך. סופר טניה. משהו, משהו. גם את מותג, טניה, בחיי, כן. גדולה. טוב, אז ערב טוב, ואני עינת, עינת דנון, למי שלא מכיר אותי. אני גם מרצה בקריה, מזה כמה שנים. מלמדת כתיבה שיווקית. יש לי עוד קורס נוסף שנקרא מחירות בשווקים עסקיים, מחירות B2B, גם לתואר הראשון. ומעבר לזה אני מלמדת גם קורס בפקולטה לחינוך, שנקרא מיתוג אישי ודרכי השפעה בתקשורת. ובנוסף לזה, אני מנהלת את תחום הסטאז'ים בפרסום ותקשורת שיווקית, או איך שזה נקרא, בית ספר לדיגיטל, ובעצם יצא לי להכיר את חלקכם מקרוב וללוות את חלקכם מקרוב, וחלק התחילו איתי תהליך עכשיו, וחלק קצת לפני, אז זה יצר איזשהו קשר מחבר שהגיע לסיאו, אני חייבת לציין השבוע, כשנפגשנו פנים מול פנים, אז קודם כל היה לי כיף להתראות וכיף לראות ולחבק ולשמוע ולהקשיב ולהיפגש איתכם. ודבר שני שאני רוצה לומר לכם זה שלמעשה מה שאני מנסה לעשות פה היום או מה שאני רוצה לעשות פה יחד איתכם זה לקחת ולחבר מספר עולמות ביחד ולתת לכם קצת כלים של כתיבה שיווקית. עכשיו, למעשה אני קראתי למיטאפ הזה, אני קראתי לו מיתוג, זאת אומרת, זה לא מיתוג אישי, אלא באמת כתיבה שיווקית וסטורי טלינג, אוקיי? ואני מניחה שאתם מכירים את המושג, בעולמות של מיתוג אישי. וכל עולם כזה הוא עולם מאוד מאוד גדול, וניסיתי לחבר את זה ביחד ולתת לכם ככה את המיטב של המיטב ואת הגרעין של זה, אבל יש לזה עוד המון המון המון. וכשהיינו השבוע במפגש ושוחחתי עם עידית, אז דיברנו על האפשרות הזאת שסטודנטים שעושים סטאז'ים ורוצים להרחיב את הידע שלהם בכתיבה שיווקית, כי בדרך כלל בסטאז'ים דורשים את זה הרבה, לא אכפת לי להרחיב את זה איתכם, לא בפורמט הזה כרגע, ובאמת לעשות לכם איזושהי סדנה תמציתית של תבניות כתיבה ותוצרים, כי אנחנו לא נספיק לגעת בהם פה היום. אז זה ככה מעט עליי, ועכשיו אם אני יכולה לשתף את המצגת, אבל אתם יודעים רגע, לפני שאני משתף את המצגת, אני רוצה שנייה אחת לעשות איזה תרגיל קטן איתכם ככה, שככה ניכנס לאווירה טיפה, כן, לא נרקוד, אבל ניכנס לאווירה. אם אתם יכולים לפתוח מצלמות, אני אשמח. או שאם כולכם איתכם איתי בקשב, תפתחו רמקולים אפילו, זה גם בסדר. מי שיכול לפתוח מצלמה, סבבה גם כן. מי שיכול לפתוח גם את הרמקול, גם טוב. ואני רוצה רגע, אנחנו נדבר על כתיבה שיווקית, ואנחנו נעשה פה איזשהו תרגיל קטן לפני זה. אני הייתי רוצה רגע אחד שכל אחד מכם יחשוב על איזה מילה. גדיר, את לא מגלה שום דבר. כי גדיר עשתה את הסדנה הזו פעם מזמן, שהיא הייתה בתואר הראשון, אבל היא לא תגלה לכם. אז תחשבו רגע על מילה שעושה לכם טוב, איזושהי מילה מסוימת, אבל שהיא בקונוטציה כזאת שהיא תהיה מאוד ברורה גם לאחרים. זאת אומרת, אל תשתמשו בשם של הבן שלכם, הבעל שלכם, אני לא אגיד לכם, נגיד, מילה שהכי עושה לי טוב זה תומר, הבן שלי, אבל אני לא אגיד את זה, אלא משהו שהוא כמובן כללי ומשותף לכולם. איזושהי מילה שבאמת, לא שמות פשוט, איזושהי מילה, לא לכתוב, לא לכתוב, לא לכתוב, אל תכתבו, איזושהי מילה שעושה לכם טוב ונעים בכל הגוף, במחשבות, במוח, תחשבו, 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 תחשבו. עכשיו בואו תגידו לי את המילים שחשבתם עליהם. איזון. איזון, כן. טיול. רז צריך להגיד את המילה שוב, כי לא שמעתי. כן, רז. טיול. טיול, כן,
טיול, בטח, איזון, טיול, כן, עידית. אני מאוד אוהבת את המילה חפיסה. חפיסה? כן. כאילו בחפיסת קלפים, שוקולד, מה? כן. חפיסת שוקולד? חפיסה, חפיסה, לא משנה איזה. חפיסה, חפיסה, אוקיי, בסדר גמור. אוקיי, אורנה, כן, את איתנו, אני רואה. ים. ים. וואי, אני חולה על המילה הזאת, אני חולה על המקום הזה. ואיגור, מה המילה שלך? חופשה, קבלה. חופשה, קבלה. גדיר. הכלה. הכלה, אוקיי. להכיל משהו, להכיל מישהו. אוקיי. גם להיות מוכלת. את רוצה להיות מוכלת. גם אני. כאילו, שני הצדדים. כן. אורטל, ספרי לנו את על מה חשבת. חופש. חופש. מסכימה איתך לגמרי. יש עוד מישהו שרוצה לשתף איתנו איזושהי מילה מסוימת? טוב, טוב, אז אני רוצה לשאול אתכם, מה קרה פה ברגע שהמילים האלה נזרקו רגע, ככה לחלל האוויר? רגע, רגע, עינת. כן. עינת, יש משהו שאני רוצה לשתף עכשיו. אתם רואים את זה? אמא, לב, איזון, כן. חופש. כן. עכשיו, מה זה? יופי. אחרי המסיבה שלנו, כן, שהייתה ביום שני, אז בבוקר, אני הלכתי לישון בשתיים בלילה, כן, כי ישבנו עד אחד שם, בשתיים בלילה הלכתי לישון, בשש בבוקר בא אליי הקטן, ומאיר אותי, ואומר לי, אמא, מזל טוב. אמרתי, על מה? הוא אומר, יש לך זר פיפלים שם. הרי קיבלתי זר פיפלים. אנחנו לא רואים, בציור? זר פלפלים, איזה מתוק, איזה חמור. לא, לא בציור, שנייה. הרי... שנתנו לכם זה. איה חילקה פלפלים, אתם זוכרים? נכון, כן. כן, כן. נכון, כן. אז הוא אומר, יש לך זר פלפלים שם. אמרתי, כן. הוא אומר, כתבתי לך ברכה. איזה מתוק. איזה מתוק. אמרתי, מה זה? מה כתוב פה? אמונה, איזון וחופש. אמרתי, מה זה מילים האלה? וואו. וכמה ילד? תביא אותו לכיתה, תביא אותו לפה עכשיו. עכשיו הוא יעשה לך בלגן, הוא יקוד לך ברקדן. שמונה. אז הוא אומר, איזה מילים שלך? אמרתי, וואלה, אז אמונה, במה אני מאמינה בדיוק? הוא אומר, בנו. איזה מהמם. מדהים, אז אלה המילים שעכשיו עושות לי את ה... וואו, אמונה, איזון, הכלה. יפה מאוד. מהמם. ואני רוצה לשאול אתכם מה קרה פה עכשיו בעצם בחדר הווירטואלי הזה כשנזרקו מילים לאוויר, מה הרגשתם, מה חשבתם באותו רגע, מה קרה פה לאווירה? הרי בסופו של דבר... אני יכולה להגיד? כן, אני מרשה עכשיו. בגלל, אני אשאל. כן. זה יצר, שותפות יוצרת שותפות, גם קרבה, איזושהי קרבה, כימיה, שמחה. אוקיי, נכון, זה בעצם יצר איזושהי קרבה, זה שינה פה קצת את האווירה, זה עשה משהו קצת אחר, הנה, נתניה פתאום שיתפה, וזרקנו כל מיני מילים פה, חופשה וים והחלה ואיזון, כל מיני מילים טובות כאלה, שזרקנו פה לחלל החדר הווירטואלי. ולמעשה מה שרציתי להראות לכם זה שמילים, למילים יש המון ערך, ומילים יכולות לעצב הרבה מאוד דברים, זאת אומרת, הן יכולות לעצב אווירה, הן יכולות לייצר תקשורת, הן יכולות לשווק, לשווק אותנו כמותג, או לשווק את המותגים שאנחנו משווקים, אז למילים יש הרבה מאוד משמעות, ובעצם אנחנו נתעסק פה היום עם, עם מילים, מה מילים יכולות לעשות עבורנו, איך, איך אנחנו יכולים להשתמש במילים בתור איזשהו כלי למיתוג אישי ולמתג את עצמנו באמצעות אותה מילים. אז עכשיו אני אשתף את המצגת שלי ואנחנו ככה נתחיל. אני יכולה לשתף את אומרת, נכון? הנה אני אעשה share screen. רגע אחד. share. יש? תספרו לי אתם אם יש. יש מעולה, רק שימי... אני אשים על מסך מלא, שנייה אחת, שנייה, סלייד שואו, יפה. מהמם. תרגישו חופשי לעצור אותי אם צריכים, בטניה, בואי תגידי לי מבחינת לוחות זמנים כמה זמן ככה יש לנו לצורך העניין, שאני לא
יש לך 45 דקות. מעולה, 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 מעולה. יופי. אז על הנושא אנחנו בעצם דיברנו, ואת העניין הזה של אם הייתי יכולה להכניס את הנושא הזה לתוך משפט אחד או לתוך סלוגן אחד, הייתי קוראת להרצאה הזאת או לפגישה הזאת או למיטאפ הזה, למילים יש ערך. זאת אומרת, אם זה היה צריך להיות הסלוגן שלי, זה מה שזה היה. אז מילים, ראיתם מה הן יכולות לעשות? לגבי הנושא של ערך, אנחנו מיד נדבר על העניין הזה של ערך ושל תועלת ואיך אנחנו משתמשים באותם מקומות לטובתנו, כשאנחנו צריכים למעשה להשתמש במילים לצורך איזושהי מטרה מסוימת. אז על מה אני אדבר כאן בעצם היום? קודם כל אני אספר לכם קצת את הסיפור האישי שלי. ראיתי שאתם משתפים סיפורים, ואני ארצה לשתף אתכם את הסיפור האישי שלי. אחרי זה אני אדבר קצת על כל הקשר הזה בין המיתוג האישי לסטורי טלינג ולכתיבה שיווקית, ואחרי זה נדבר על עקרונות שהם נמצאים בכתיבה שיווקית שבלעדיהם, אם אנחנו לא נשתמש בעקרונות האלה, אז זה פשוט הכתיבה שלנו לא תהיה אפקטיבית. ולמעשה אני רוצה שתבינו ושתצאו מכאן לפחות עם התחושה שכל אחד יכול לכתוב כתיבה שיווקית, זה לא עניין רק של יצירתיות, זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו אומרים, אני לא יודע לכתוב טוב או משהו כזה, אנחנו לא כותבים פרוזה, אנחנו לא כותבים שירה, אנחנו כותבים בצורה מאוד נוסחתית, זאת אומרת, אם אנחנו מפעילים פה איזושהי נוסחה מסוימת, ואנחנו יודעים להפעיל אותה לטובתנו, זה יפעל. ומה שאני אתן לכם פה זה באמת כמה עקרונות שאחרי זה תוכלו, אבל זה ממש טעימה ורבור, אבל אחרי זה תוכלו כבר להסתכל על הדברים בצורה אחרת, ובאמת תוכלו להבין מה זה תבניות של כתיבה שיווקית, ואיך מתייחסים לכל המקום הזה. אז ככה, נתחיל קצת עם הסיפור שלי. התמונה, הייתי קצת קטנה פה, וכזאת היא לא כזאת בורה, כי יוצאתי אותה מהאלבום, אז תסלחו לי על האיכות. אבל בכל מקרה, הסיפור שלי מתחיל בערך, הסיפור שלי היום בעצם מתחיל שהייתי בערך בכיתה ג' וההורים שלי היו מאוד עסוקים, הם עבדו, הייתה תקופה אחרת, הם היו מאוד מאוד עסוקים, אני הייתי צריכה לשמור על אחותי בצהריים, ואימא שלי הייתה ישנה צהריים, ואני מאוד אהבתי לקרוא ספרים, זה מה שהייתי עושה ככה בשעות הצהריים, ו... למעשה, הייתה סופרת אחת שממש ממש אהבתי אותה, קראו לה דבורה עומר, ואחד הספרים שהכי אהבתי היה דפי תמר, אני לא יודעת אם אתם מכירים, סיפור על ילדה שגדלה בקיבוץ, נסע לחול וכו'. והייתי פשוט יושבת בצהריים, שאמא שלי הייתה ישנה, והייתי מדמיינת שבחדר ממול יושבת הסופרת דבורה עומר, ומתקתקת על מכונת הכתיבה, את הספר הבא שלה. ולמעשה ככה אני הבנתי שאני מאוד אוהבת כתיבה, מאוד אוהבת מילים. ובנוסף לזה, כשהשתחררתי מהצבא, הייתי מדריכת נוער בגדנה, וכשהשתחררתי מהצבא היה לי פשן, ממש תשוקה מאוד מאוד גדולה לפרסומות. מאוד אהבתי פרסומות. וזה היה מאוד טבעי שאני אמצא את עצמי במשרד פרסום, ובאמת התחלתי לעבוד במשרד פרסום. עבדתי בצד דווקא של ניהול לקוחות, לא בצד של הקריאיטיב, אלא בצד של הניהול לקוחות, טיפלתי בלקוחות מאוד גדולים במהלך הזמן, ובין לבין גם גרתי בקנדה, די הרבה שנים, גרתי בטורונטו וגרתי בוונקובר 13 שנה, התעסקתי שם גם כן עם נושא של תקשורת, פרסום, תקשורת, וכשחזרתי לארץ, חזרנו לארץ לפני עשור, בלבני, והילדים כמובן, יש, אגב אני גרה ברעננה, יש לי בעל אחד, שני חתולים ג'ינג'ים, ושני ילדים, אחד התחתן בשבוע שעבר, אחד בצבא, שתדעו ושתבינו, ולפני עשור חזרנו לארץ מקנדה, והתחלתי לעבוד במשרד פרסום. חזרתי לעבוד במשרד פרסום. והתחילה מחאה חברתית באותה תקופה, ואני לא יודעת אם אתם זוכרים את התקופה הזו של האוהלים ברוטשילד, ומה שקרה שתקציבי הפרסום מאוד מאוד התכווצו, ומכיוון שהייתי די חדשה שם, ומכיוון שניהלתי גם צוות מאוד גדול של אנשים, כנראה שהמשרה שלי הייתה קצת יקרה למעסיקים, הוחלט שאני אצא לאיזושהי חופשה,
מסוימת, עד שככה חופשה ללא תשלום, עד שככה באמת הדברים הסתדרו. והתבאסתי מזה מאוד, ממש התבאסתי ומצאתי את עצמי, טסה לניו יורק, בעלי עובד בחול, טסתי לניו יורק, והייתי מאוד, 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 מאוד מבועסת. וכשהגעתי לניו יורק, ובאתי ככה לבית מלון לקבל את החדר, והייתה שם מחורה ענקית כזאת, קושית ענקית כזאת, שהסביר לי שאני לא יכולה לקבל את החדר, כי אין מצב שעכשיו ייתנו לי חדר, כי לא הזמנתי, הייתה שם טעות בהזמנה, לא משנה. פרקתי בבכי על הדלפק שלה, ממש התחלתי לבכות על הדלפק שלה. ובאיזשהו מקום היא כנראה נחמרו רחמה עליי, ואז היא פינקה אותי ונתנה לי חדר מאוד מאוד יפה, אבל עדיין המקום הזה של המועקה הזאת נשאר אצלי, ומצאתי את עצמי מתעוררת באמצע הלילה, מבועסת, עצובה, לבד, אוקיי? בעלי היה צריך להגיע יום לפני, בחופשה שנכפתה עליי באיזושהי דרך, לא יודע בדיוק לאן אני רוצה לקחת את הדברים האלה קדימה. ונורא התחשק לי שהבחורה הזאת למטה, שאני ארד אליה ושהיא פשוט תחבק אותי, הרגשתי כמו איזו ילדה קטנה כזאת. ואז אמרתי, אני אשב לכתוב, כי זה מרגיע אותי. והחלטתי לשבת ולכתוב איזה סיפור על ילדה שהולכת לחפש את ההורים שלה, ואז ככה התחלתי לכתוב, ונזכרתי שכשגרתי בקנדה, התחלתי לכתוב ספר, ממש כאילו, והפרק הראשון שלו סיפר על זוג חברים, ועוד זוג חברים נוסף, שעושים ביניהם הסכם של חילופי צבאות, ואחד מבטיח לשני שאם יקרה משהו רע לילד שלהם, הם ישמרו על אותם ילדים, והזוג הזה, זה נולד מתוך איזשהו סיפור אמיתי שקרה לי, זוג אחד נהרג בתאונה, ואז הם מקבלים את הילדה, ומכאן הכל התגלגל. זה היה הפרק הראשון שכתבתי. ואז נזכרתי בזה, והפסקתי לכתוב אותו אז באותה תקופה, כי לא ידעתי לאן לקחת אותו. ואז פתאום ידעתי בדיוק לאן אני רוצה לקחת את הסיפור הזה, והתיישבתי שם ממש על עדן החלון, עם מחברת, לא עם מחשב, והתחלתי ככה לכתוב, ועשיתי אאוטליין לכל הפרקים וכו'. בקיצור, to make the long story short, מזה יצא ספר, לקחתי אחרי זה סדנאות כתיבה, יצא מזה ספר, קוראים לו ילדה של אחרים, הוא נמכר בחנויות הספרים, הוא נמצא גם בדיגיטל, הוא עלה לאמזון, הוא הפך לתסריט גם כן, שאולי יום אחד יצא מזה משהו, אני לא יודעת, אבל בקיצור, הספר הזה באיזשהו מקום היה מחולל איזושהי תפנית מסוימת, כי המקום הזה שנמצאתי בו, הוא פתאום יצר אצלי איזשהו מין מקום של להבין שאולי אני לא נמצאת במקום שכזה מתאים לי, כי כבר, אולי זה לא מתאים כבר לחזור למשרדי פרסום, והייתי ככה די עבודה מהמקום הזה, שלא כל כך ידעתי לאן אני רוצה לקחת את הדברים. אחרי זה פשוט עברתי לעשות, לחבר את שני הדברים האלה ביחד, ואז עברתי לעשות כתיבת תוכן, ופתחתי משרד לנושא של כתיבת תוכן, ועשיתי ייעוץ שיווקי, ואחרי זה פגשתי את מיכל, ואיכשהו הכניס אותי לקריה למרכז לסימולציה, ונורא אהבתי את זה, ואחרי זה עוד קורס ועוד קורס ועוד קורס, והדברים ככה התגלגלו, ואחרי זה הגיעו הסטאז'ים, ובאמת לאט לאט הדברים האלה גדלו. אז מצד אחד לקחתי את העניין הזה של הכתיבה, וחיברתי אותו גם עם הידע שלי בפרסום, זאת אומרת, לקחתי שני עולמות וחיברתי אותם ביחד, ואני בכוונה מדגישה את זה, כי עוד מעט אני אתן לכם דוגמה למה, סיפרתי לכם למה חיברתי שני עולמות, ואני מאמין שלי שבאמת מילים יכולות לשנות דברים, למה יש לי את האני מאמין הזה, ולמה אני פועלת ככה? כי אני פועלת מתוך איזו תשוקה, אני עושה את הדברים מתוך המקום הזה שאני באמת, באמת, באמת אוהבת אותם. וטניה באה ואמרה, בואי תספרי על התשוקה, ובואי תספרי מה מניע אותך. אז אני חושבת שבאמת, לפעמים יש מצבים בחיים, בדיוק כמו שטניה סיפרה השבוע, שאנחנו יכולים להתקרב לעצמנו, לפעמים זה גם בא במצבים של משבר, ואז אנחנו יכולים להתקרב לעצמנו קצת יותר, ואז להבין מה אנחנו באמת, באמת, מה החוזקות שלנו ומה אנחנו באמת רוצים. אז זה לא חייב להגיע למצב של bottom low או משהו כזה. אגב, לא, בסוף, אותו משרד פרסום חזר אליי והציע לי לחזור, אבל אני כבר הייתי במקום כל כך אחר, שהיום אני מאוד מאוד מודה להם שזה
בדיוק מה שקרה באותה תקופה. אז לפעמים הדברים ככה לוקחים אותנו. ולמה סיפרתי לכם את כל הסיפור הזה? בעצם סיפרתי לכם פה איזשהו סיפור, שהוא סיפור כמו מסע גיבור כזה מין למעשה, אם היינו עושים מזה ספר, זה כמו מסע גיבור. בסיפור סיפורים או בסטורי טלינג יש לנו הרבה מאוד סוגים של סיפורים. אנחנו לא ניכנס לכל הסוגים של הסיפורים, כי זמננו קצר וזה גם קורס שלם בפני עצמו, אבל הרעיון הוא שכשאנחנו רוצים לספר סיפור, הוא צריך להישען על הרבה מאוד דברים. הוא צריך קודם כל להיות, חלק ממנו צריך להיות הטקסט, נכון? מה שאנחנו אומרים, ובחלק הזה אנחנו נתמקד יותר היום. הוא צריך גם להיות לו איזשהו ויז'ואל מתאים, אם אנחנו מדברים גם על כתיבה שיווקית, בעולמות האלה של המיתוג האישי, אז כן, אז אנחנו צריכים להתאים גם איזשהם תמונות מסוימות, אינפוגרפיקה, אתם יודעים מה זה אינפוגרפיקה? כל הגרפים המצוירים האלה? יכול להיות סרטון וידאו גם כן, שיכול להתאים לנו ולספר את הסיפור, ובמקרה הזה, אפילו גם הדמות והתדמית, אוקיי? הרי בסופו של דבר, אמנם אתם רואים אותי עכשיו וירטואלית, אבל עדיין אתם רואים כל מיני סימנים חיצוניים, אני לובשת, תראו, הצווארון שלי טיפה, יש לי צווארון, טיפה פתוח אפילו, בכדי לשדר איזושהי פתיחות מסוימת, חיוך, קשר עין, אני מדברת איתכם, אני מייצרת איתכם איזושהי תקשורת מסוימת, גם אם היא מילולית וגם אם היא בלתי מילולית, גם כן אתם יכולים להבין כבר, חלק מהערכים שלי או חלק מהשקפת העולם שלי, גם לא דרך דברים שאני אומרת כאן. אז למעשה, כל הדברים האלה ביחד מצטרפים לסיפור אחד, אוקיי? ולמה זה בכלל, למה בכלל אנחנו מספרים סיפורים? אז קודם כל, אתם באים, רובכם כאן נמצאים בתוכנית שאני בטוחה ב-100% שכולכם יודעים מה זה מותג ומה זה מיתוג. האם יש פה מישהו שלא מזהה אחד מהלוגויים האלה ולא רואה את הערכים שלו? כשהוא מסתכל עליהם מיד, יש כזה מישהו? נכון שזה מאוד ברור? זאת אומרת, אין פה שום ספק, ואנחנו יודעים בדיוק מה כל מותג כזה אומר לנו. מישהו מוכן לקחת איזה לוגו אחד ולספר לי ככה קצת מה המותג הזה אומר לו? אחד מהם, לא חשוב, אז מה שבא לכם? נייק, אחד המותגי ספורט הכי גדולים בעולם. משדר עוצמה, ספורטיביות, you can do it, בעיקר עוצמה, חוזקה, כל הערכים שקשורים לספורט, אם זה אליפות וניצחון והצלחה. מצוין, מצוין. זאת אומרת שכבר בעצם מה שאורטל עשתה פה היא חברה ערכים מסוימים למותג מסוים, נכון? בדיוק ככה, כמו שאנחנו מתייחסים למותגים, אנחנו מתייחסים גם לעניין הזה של מיתוג אישי. אני לא הרחבתי אתכם בדוגמאות, כי אני יוצאת מתוך נקודת הנחה שבאמת כולכם יודעים מה זה חיבור מותגי, ובעצם שתהליך של מיתוג של חברות ומוצרים, הוא מיוצר בכדי לעורר איזשהו חיבור אישי, נכון? למוצר, לחברה, לערכים, אוקיי? באמצעות אותם, ערכים. עינת, יש לנו בדיוק מחר מבחן של מוטי אמר על ניהול מותגים. אז אנחנו מבינה שעושים פה חזרה, מי שפה מרוויח. כן, יפה. אז באמת הנה, אז עשינו חזרה ממש ממש קצרה. כאשר אני רוצה בעצם להסביר לכם מה ההבדל בין מיתוג אישי לבין מיתוג של מוצרים או חברות. אז בעצם למעשה, כל התיאוריה שמדברת על מיתוג אישי, היא תיאוריה די צעירה, שהיא נולדה בשנת 1997 על ידי תום פיטרס, שהוא היה שיווקאי גם כן, והוא יצא עם איזשהו מאמר שדיבר על זה שבעצם בני אדם הם מותגים. כל העניין הזה שבאמת כל המותגים המסחריים הגדולים מלמדים אותנו, כך הוא אמר, זה שיעור חשוב לכל מי שרוצה להתבלט ולסגסג בעולם העבודה של ימינו. ובעצם מה זה אומר, אוקיי? כל האמירה הזאת של התא הוא המותג. הרי בסופו של דבר אנחנו נמצאים בסביבה מאוד מאוד תחרותית, אין פיזית ואין דיגיטלית, נכון? צרכן ממוצע, ועוד מעט אני אראה לכם, נחשף ל-30,000 מסרים בשבוע, משהו ממש מטורף. ואיך אנחנו יכולים באמת לבלוט במקומות כאלה, זה מקומות מאוד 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 צפופים. אז הרעיון של מיתוג הוא לייצר באמת איזושהי בולטות מסוימת.
איך מייצרים את הבולטות המסוימת הזאת. קודם כל, אנחנו זה מי שאנחנו, אנחנו לא יכולים לשנות את עצמנו, אוקיי? אם אני עושה איזשהו מיתוג של מוצר או של מותג, אני כן יכולה להכניס בו אולי שינויים, אבל אנחנו כבני אדם, אנחנו לא צריכים להשתנות, אלא להרוז את עצמנו מחדש, או במילים אחרות, במילים יותר שיווקיות, למצב את עצמנו, אוקיי? לייצר איזשהו מיצוג מסוים, נכון? אני מדברת מילים ברורות, תעצרו אותי אם לא, כי אני... ברור, ברור. איך מישהו אחר תופס אותנו, מה המיצוב שלנו, איך הדמות שלנו נתפסת בעיני אחרים, ואת זה אנחנו רוצים להבליט הלאה. אוקיי, וזה בעצם למעשה... אתה מזכיר לי משפט שאני מאוד אוהבת, no one is you and that is your superpower. נכון, בדיוק. אתה וזה הכוח על שלך. בדיוק, אתה הוא כוח על שלך, זה נכון מאוד. אני האמת שרציתי לשים פה תמונה של וונדר וומן, של גל גדות, אבל בסוף איכשהו יצא לי שקף נורא נורא צפוף. אבל כן, יש בזה באמת, ואנחנו מביאים את עצמנו לתוך המותג, אז אני אומרת, אתם לא צריכים להשתנות, אבל מצד שני אתם צריכים להבליט את האיכויות שלכם. איך עושים את זה? תהליך של מיתוג אישי הוא גם... אפשר רגע להתייחס, סליחה שאני קוטע אותך. כן. אני מאוד מסכים עם מה שאת אומרת, אבל אני חושב שבעולם שאנחנו חיים בו, שבעצם היותנו אנשים שמתקהלים ואנשים שמחפשים את הביחד, הרבה מאוד פעמים הסביבה החיצונית גורמת לך כפרט לפעמים למתג את עצמך בצורה שזה לא בהכרח אתה. כלומר, את מבינה מה... אני מבינה מה אתה אומר, ואני חושבת שזה, יש בזה משהו, אנחנו רוצים שאחרים יתפסו אותנו בדרך מסוימת, אבל זה חייב להיות קרוב אליך, למשל, אני, גם אם אני מאוד מאוד ארצה עכשיו להיות זמרת, אני לא אוכל להיות, אתה מבין? זאת אומרת, תמיד נשען על משאבים ועל כישורים שלך, כן, יכול להיות שזה לא עצה בא... אוקיי, אני מבינה מה אתה מדבר על אותנטיות, נכון? או, זהו. לפעמים הם לא מביאים אותנטיות לתוך המיתוג? נכון. לא, אני... עינת, אבל אני... נתת רגע שנייה את הדוגמה, שנייה אורנה, אני כבר מסיים, אני אתן את הדוגמה, אני מתנצל. למשל, נתת את הדוגמה של זמרת. אז היום בעידן, סתם דוגמה, בעידן הריאליטי, נתקלים הרבה מאוד פעמים במועמד שבא לשיר כי אמרו לו שהוא שר טוב, וזה לא בהכרח אומר שהוא שר טוב. נכון, או שיש לו סיפור טוב, ואז לוקחים אותו, נכון מאוד. אנחנו עוד מעט, אני אדבר על זה, יש, אתה העלית הנקודה מאוד חשובה, אני אדבר על זה בהמשך קצת, בסדר? אז תנו לי עוד קצת ואני... אבל אני רק רוצה להגיד מילה לגבי האותנטיות, עינת, כי אני חושבת שגם כל אלה שבאים לתוכניות ריאליטי, וגם בכלל כל האומנים לאורך זמן, וזה חלק ממה שאנחנו מדברים במיתוג, זה לשמור על האותנטיות לאורך זמן, ואם אתה לא שומר על האותנטיות לאורך זמן, המיתוג שלך לא עובד בסוף, הוא נחלש. לגמרי, אז, לגמרי. אז גם אנחנו, גם אם אתה עושה, גם אם הוא פייק, אז בסוף הפייק הזה יתגלה, אז אני מאמינה שכולנו צריכים לשים לב לזה. נכון. נכון מאוד. אוקיי, ויש לכם פה דוגמה איך, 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 איך אנחנו, זאת אומרת, לאן העין שלנו תמיד הולכת, למקומות האלה שבהם אנחנו באמת, שזה קצת יותר בולט לנו. ואני רוצה ככה לתת לכם מספר דוגמאות של מותגים ועם מי הם מזוהים. אני מניחה שכולם מזהים את הדמות הבאה ויודעים אם הוא מזוהה, נכון? גם ברקע מאחוריו, אוקיי? זה דונלד טראמפ, שהיה נשיא ארצות הברית, וטוויטר. אוקיי? הוא מיד מזוהה עם זה, נכון? ותראו את נטע ברזילאי. נטע ברזילאי היא זמרת, נכון? והיא זכתה באירוויזיון, ומעבר לזה, אתם יודעים עם מה עוד המיתוג של המזוהה? כן, עם החתול הסיני הזה, נראה. החתול הסיני הזה גם, אוקיי. ומה עוד? מה קרה אחרי שהיא זכתה באירוויזיון, אתם יודעים? באו הרבה מאוד נערות צעירות ואמרו, וואו, כאילו, הנה איזה יופי, זכתה באירוויזיון מישהי שהיא לא בהכרח דקיקה ורזה ודוגמנית, אלא מישהי שהיא פן, והיא נחמדה, והיא מלאה ושמנמנה, היא מאוד בוכשרת, אבל מצד שני היא גם מאוד מלאה, וזה דמות קצת שונה שמצפים ממישהי מזמרת כל כך מוכשרת. ולמעשה, דרך נטע אנחנו ראינו איזשהו שיפטינג מסוים, גם ברשתות החברתיות, של המקום הזה של באמת לתת מקום גם לנשים שהן נשים אמיתיות, ולא רק נשים שהן בהכרח
נראות כמו דוגמניות, והיא נתנה פה, היא פתחה פה איזשהו פתח ותקווה להרבה מאוד נערות צעירות, שלא נראות הכי טוב, או שקצת מלאות, או שקצת לא מרגישות טוב עם עצמן, להרגיש יותר טוב עם עצמן. אז זה גם דוגמה למיתוג אישי, ויש כאן את האיש עם הפיתה, אוקיי? בטח אתם מכירים את אייל שני, אייל הוא שף, הוא משתתף הרבה בתוכניות ריאליטי, הוא כמעט משורר, אם מישהו אוכל במסעדות שלו הוא בטח יודע שהוא שר שירים לפיתות ולעגבניות, כל התפריט שלו תמיד בנוי מכל מיני תיאורים כאלה, ויש לו רשת של מסעדות, המזנון מאוד מאוד מוצלחת, שמבוססת בעצם על הפיתה. זאת אומרת, מצד אחד השף, אוקיי? מצד אחד הוא שף, מצד שני הוא לקח מאכל מאוד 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 עממי, והכניס לתוך הפיתה הזאת את כל מתכוני השף שלו, ואז נוצר איזשהו מין אוכל רחוב כזה, אבל ברמה של שף, שזה גם הוליד איזושהי זר מסוים, של מסעדות שהם גם כן מין סטריט פוד, אבל מצד שני גם מאוד מאוד איכותי. אוקיי? אז ככה כמה דוגמאות שנתתי לכם למה זה מיתוג, ואני רוצה רגע לחבר את זה לכתיבה שיווקית. כן, לא שומעת, עוד פעם. או תמיד, אין מצב שתהיה לו... אין מצב שמה? נדיר, לא שמעו אותך. וואי, נראה לי שאני שומעת אתכם בדילי, ואז אני קוטעת. אני אומרת, אצל אייל, אין שהוא על המנות שלו. הוא תמיד כותב סיפור, אפילו לעגבניות. נכון, תמיד מייצר סיפור, עגבניות, שחלות עגבניות, זה לא אפילו עגבניות, נכון? לגמרי, כן. ואני רוצה רגע לחבר את העניין של המיתוג האישי לנושא של כתיבה שיווקית. אז מה זה בעצם כתיבה שיווקית? יש כאן מנהלי שיווק או מנהלי מותג בקהל? יש לנו פה? אני מנהלת סושיאל. מה? אני מתעסקת בסושיאל. יופי, אז יש לי שאלה. אם יש לך לקוחות במוצרים, האם יוצא שאת יוצאת איתם לנקודת המחירה ומסבירה ללקוחות הסופיים על המוצרים? יש מצב שתעשי את זה? לא. האם את נמצאת 24/7 ליד המוצרים שאת משווקת? לא. לא, נכון. וזה בדיוק התפקיד של כתיבה שיווקית. כי למעשה אנחנו לא יכולים בתור שיווקאים או בכלל, גם במקום הזה של המיתוג האישי, אנחנו לא יכולים כל היום לשווק את עצמנו, אנחנו לא יכולים כל היום לשווק את המוצרים שלנו ולעבור מאדם לאדם ולהסביר לו על המוצרים שלנו, אוקיי? אז למעשה, באמצעות הכתיבה השיווקית, אנחנו יכולים לעשות הרבה מאוד דברים. קודם כל, לחשוב על זה שבאמת, אם יש להם הסתייגויות, או איזושהי בעיה מסוימת, בעייתיות מסוימת, התנגדות למוצר, או לשירות שלהם, שאני אומרת מוצר, אני מתכוונת גם לשירות, אז בעצם אנחנו יכולים למוסס להם את ההתנגדויות, אנחנו יכולים לייצר איזושהי העדפה אצלהם, או ערך מוסף, או בידול, ואני תכף אדבר על הכלים האלה גם כן, ואחד הדברים החשובים שאנחנו יכולים לעשות, זה להניע אותם לפעולה, זאת אומרת, לגרום להם לעשות משהו, ביחס לאותו מוצר או מותג, אוקיי? וכמובן גם העניין הזה של המיתוג האישי שלנו, שגם בו אנחנו יכולים להכניס את העדפה אלינו, ואת ההנאה לפעולה, אוקיי? וזה עונה על חמש שאלות פשוטות, אוקיי? קודם כל זה מה זה, מה זה המוצר שלנו, אוקיי? שאלות הן ממש ממש פשוטות. למה צריך אותו, אוקיי? עכשיו, זה נשמע, למה נשמע דבר נורא פשוט? למה צריך אותו, למה להעדיף אותו? אבל תכף אנחנו נפרק אותו ותבינו על מה יושב הלמה הזה, כי הלמה הזה זו בעצם שאלת המפתח, אוקיי? למה זו שאלת המפתח? ותכף נפרק את הלמה הזה. איפה ניתן להשיג את אותו מוצר? פשוט, נכון? אם זה באיזה נקודת מחירה, איפה הוא נמצא בדיוק, איך אני יכולה להשיג אותו, כמה הוא עולה לי, זה יכול להיות מחיר כספי, זה יכול להיות גם איזשהו מחיר רגשי מסוים, והנאה לפעולה, הנאה לפעולה זה דבר מאוד מאוד חשוב בכתיבה שיווקית, כי בעצם הוא גורם לצרכנים או לקוראים להיות פחות פסיביים, זאת אומרת, זה הופך אותם, אם נגיד שהם, אם הם קוראים, זה יכול אפילו להפוך אותם לקונים, אוקיי? כי בעצם עליהם לעשות משהו ברגע זה, בכדי לקבל מהמוצר תועלת.
ותכף אני אפרק את כל הדברים האלה ואסביר לכם מה הכוונה בהנאה לפעולה. אבל לפני זה בואו נבין קצת למה באמת צריך לבלוט ולמה צריך את זה. אז קודם כל, אנחנו נמצאים בעידן שנמצאים בו הרבה מאוד כלי הפצה. כל אחד מאיתנו הוא למעשה יכול להיות הפאבלישר של הברנד שלו. בין אם זה מוצר, מותג, בין אם זה אנחנו עצמנו, אנחנו יכולים לעשות את זה ממש בקלות, אוקיי, רשתות חברתיות, קצת מיותר אם אני אפרט לכם, אבל רשתות חברתיות, יש לנו את פייסבוק, אינסטגרם, לינקדין, טוויטר, יש לנו את יוטיוב, יש לנו הרבה מאוד אפשרויות להשתמש באינטרנט, בין אם אתרי נחיתה, בין אם אתרי אינטרנט שלמים, יש לנו כלי מצוין שנקרא טאבולה ואוטברנד, מכירים את טאבולה? יודעים מה זה? כן, בטח, מכירים. כן, מכירים? אוקיי, אני רק אסביר שבעצם זה כלי שמדמה כתבות שהן כביכול כתבות מערכתיות לכל דבר, אבל הן לא כתבות מערכתיות, הן כתבות משולמות, אבל הן נמצאות למעשה בפורמט כזה, שאנחנו לא יכולים, אנחנו לא יכולים להבחין, זאת אומרת, אנחנו יכולים, כי אנחנו מכירים את התחום הזה, אבל אנחנו כצרכנים, לא כל כך יכולים להבחין, ואיפה זה מופיע, זה מטרגט אותנו כקהל יעד, ולמעשה, הרבה פעמים תיכנסו לוויינט, או לכל מיני אתרים, כתוב לכם, אהבתם את הנושא הזה, או אהבתם את הכתבה הזאת, הנה כתבות בנושא, ואז מגיעות כל מיני כתבות, שהן למעשה תוכן משולם, או תוכן שיווקי. אז יש לנו את העניין הזה של באמת החשיפה מאוד מאוד גדולה הזאת, לכל כלי ההפצה. מצד שני, גם מאוד מאוד קל לנו להפיץ בעצמנו, אוקיי? ואנחנו רוצים להבין איזה תוכן, מה אנחנו צריכים להכניס לתוך המקומות האלה, בכדי שאנחנו נוכל באמת לייצר איזשהו תוכן אפקטיבי. אז קודם כל, הפלטפורמות היותר נפוצות של כתיבה שיווקית זה בלוגים, אני תכף אראה לכם גם קצת דוגמאות של בלוגים, שימוש בפוסטים בפייסבוק, מאמרים בלינקדין, ניוזלטרים, אוקיי, של אנשי מקצוע ששולחים, מועדוני לקוחות שגם כן מייצרים את הקשר הזה באמצעות ניוזלטרים, אתרים, דפי נחיתה, סרטונים, סרטוני תדמית, סרטוני מוצר, סרטוני מה שנקרא מיתוג מעסיק, גם כן, אתם מכירים את המונח מיתוג מעסיק? אוקיי? שחברות ממדגות את עצמן דרך העובדים שלהם גם כן, במטרה לגייס עובדים נוספים, וכל הרשתות וכל הרשתות הנוספות כמו אינסטגרם וטוויטר כבר הזכרתי קודם, טיק טוק, גם שם אנחנו רואים כל מיני תבניות כאלה. עכשיו, מה שקורה בעצם בכל המקומות האלה שמשתמשים בהם בכתיבה שיווקית, העקרונות הם דומים, אנחנו תכף נעבור על העקרונות האלה, ונעשה רשימה של דוז ודונדו, אבל אני רוצה להסביר שבעצם מה שמשותף לכל הפלטפורמות האלה, ולכל התבניות האלה, שזה יושב על אותן עקרונות שאתם תכף תראו כאן. אז למעשה, מה שנדרש מכם, אם אתם באים לכתוב כתיבה שיווקית, גם בקונטקסט של מיתוג אישי, זה לקחת את התבנית ולסקת לתוכה, את הדברים שאנחנו מדברים עליהם כרגע עכשיו. מאיפה תהיה לכם התבנית? א', כמו שאמרתי קודם, אני יכולה לחשוף אתכם בפני תבניות, לא במפגש הזה, כי זה באמת קצת יותר מורכב. דבר שני שאתם יכולים לעשות בעצמכם, זה פשוט לנתח, להסתכל על פורמטים מסוימים ולראות כל פעם דברים שחוזרים על עצמם. כי כמו שאמרתי קודם, הכתיבה היא כתיבה נוסחתית, והנוסחאות נמצאות שם כל הזמן לכל הדרך, אוקיי? למה אנחנו צריכים את זה בכלל? עינת. כן. אפשר שאלה? בטח. אני מבינה שיש איזושהי תבנית לפוסטים וגם למדנו על זה. כן. אבל לדעתי, בלי מגע אנושי בתוך הפוסט, אי אפשר, זאת אומרת, זה לא אוטומטי קופי-פייסט, גם אנשים מזהים את זה, אם כתבת פוסט במקום אחד, ואיתך כמו שהוא למקום אחר, זה מסכימה איתך. לא כל כך מדבר. מסכימה איתך, וזה מאוד נכון, ותכף נדבר על זה גם, כן. מסכימה איתך לחלוטין, צודקת ב-100%. בוודאי. אז קודם כל, באמת,
העקרונות הם מאוד דומים, אבל אנחנו לא יכולים לעשות copy-paste, כי כל פורמט הוא שונה, ומה שאנחנו נכתוב בפייסבוק לא מתאים לעשות לו copy-paste לאינסטגרם או ללינקדאין, אוקיי? כל דבר כזה מדבר בשפה אחרת למעשה. אבל מה משותף לדברים האלה? זה קודם כל, איך אנחנו בונים את זה? אז קודם כל יש לנו, אם אנחנו מסתכלים על איזושהי פירמידה כזאת, אז למטה יש לנו את הסיפור הגדול, את הסיפור הרחב, אני אראה לכם עוד מעט קצת דוגמאות, ומעל זה אנחנו שמים את הבידול שלנו, ואני גם על זה תכף אדבר, איך אנחנו בונים בידול, ומה המיתוג שלנו, זאת אומרת, מה אנחנו רוצים שאנשים יחשבו עלינו, אוקיי? ומעל זה אנחנו למעשה לוקחים את אותה פלטפורמה שיווקית, ובוחנים מי הוא קהל היעד שלנו, אל מי אנחנו פונים, ורק אז אנחנו יכולים באמת לבוא ולבנות את זה בפורמט שמתאים לאותו קהל יעד, אוקיי? מן הסתם, ואם ניקח סתם דוגמה של פייסבוק ולינקדין, וניקח את המיטאפים שלכם, איפה תניה את מקבלת הצלחה יותר גבוהה כשאת מפרסמת על המיטאפים? מאיפה באים אלייך יותר אנשים? איך שמו עליכם יותר? זאת אומרת, במילים אחרות אני שואלת, איפה נמצא קהל היעד? האמת היא שאני חשבתי שקהל היעד שלי נמצא בקריה. שזה הכי היה טבעי לחשוב על זה, שכולם יבואו בהמונים, שישמעו על זה, אבל לצערי לא ראיתי את זה. לא ראית את זה. אוקיי. אז בעצם פרסמת דרך הקריה וראית פחות, וכשפרסמת נגיד בלינקדין או בפייסבוק, קיבלת יותר, כן? משהו כזה, כן, עובדה שאורטל פה שהיא בכלל לא קשורה לי כמעט. אוקיי, אז מה שאת אומרת זה מאוד יפה, זאת אומרת, עשית פה איזושהי הבחנה של קהל היעד, איך עשית את ההבחנה הזאת? על ידי זה שבדקת באמת מה עובד, מה לא עובד, מי הגיע, מי לא הגיע, עשית את זה כמו מין מיני מחקרון כזה בכדי לדעת ולחדד לך את קהל היעד. וברגע שאת יודעת איפה נמצא קהל היעד, והיום את יודעת שקהל היעד לא בהכרח נמצא בקריה, את גם תבחרי את הפלטפורמה השיווקית שתתאים לכתיבה שלך, זאת אומרת, את בהתאם לזה, את תבחרי משהו שיתאים לזה, נכון? כמו שאת הולכת ומפרסמת. לגמרי, לגמרי. בלינקדין למשל, כי את יודעת שיכול להיות שמתוך שם את באמת יכולה להוציא אנשים שיתאימו. אז זה בדיוק, אותו דבר, אנחנו תמיד מתאימים, וזה בעניין השאלה שלך, copy-paste לא עובד, כי כל תבנית היא אחרת, ויכול להיות שללינקדין את צריכה משהו אחר לגמרי, והתבנית שם אחרת לגמרי, מאשר בפייסבוק, או בטיק טוק, או באינסטגרם, אוקיי? ולכן כל פלטפורמה כזאת, אנחנו צריכים לעדכן אותה. ואני רוצה רגע לדבר על רמת המסרים, מה אנחנו צריכים להעביר ברמת המסרים. את יכולה רגע לחזור שקף אחורה? בוודאי, כן. אני אשמח להבין. בתפיסה שלי ובהיגיון שלי, אני לא איש שיווק, אני לא לומד שיווק, הייתי רוצה, אבל... יאללה, אני דווקא הייתי בטוח שהסדר של הדברים הוא קצת שונה למען האמת. אוקיי. אני הייתי בטוח שקודם כל הלמטה, שזה הבסיס, זה הבידול שלך, כי כשאתה הרי בונה מוצר, אז אתה מחפש למה אתה שונה במיוחד מאחרים, ואז בעצם... השלב הבא זה קהל היעד, ואז בעצם הפלטפורמה שהקהל היעד נמצא בו, ואז הסיפור הגדול. אוקיי. אני רואה שאני טועה, מן הסתם. לא, זה לא עניין של טעות, זה עניין של איזושהי פרספקטיבה יותר רחבה, זאת אומרת, להתחיל מהפרספקטיבה היותר רחבה, ולאט לאט to narrow it, אוקיי? אז יש, צריך איזשהו בסיס מסוים, אוקיי? צריך לבנות איזשהו בסיס מסוים. ועליו. אבל אתם יודעים מה, ואני גם מקבלת את מה שאתה אומר, איגור, אני באותה מידה יכולנו לצייר את זה בתור ארבעה עיגולים, שיש חיצים ביניהם והם עובדים בצורה מעגלית, כי אחד קשור לשני בסופו של דבר. אז זהו, כולם אני יודעת אם יש חשיבות כאילו אם יש חשיבות למשולש הזה, כאילו מבחינת סיפור גדול פנימה, כי כן. נגיד פלטפורמה וכתיבה שיווקית, זה מאוד מושפע מקהל יעד והפוך. כלומר, נכון. אם הקהל יעד שלי הוא צעיר, אז אני כנראה אבחר בפלטפורמות צעירות יותר, ואני אכתוב נכון. גם בשפה צעירה נכון. יותר. נכון, כן. ולכן מצד אחד יש לנו את קהל היעד, ומצד שני, אוקיי, יש לנו את קהל היעד כאן, בקצה הפירמידה, ויש לנו מצד שני את הסיפור מתחת. ואז זה פשוט עובר אחד את השני, אחד נבנה על השני,
בכדי שנוכל. עכשיו, תגידו לי, אנחנו רוצים לעבוד בסדר אחר, כל עוד המרכיבים האלה נמצאים, אז זה בסדר, אבל למעשה אנחנו צריכים להתאים את מה שאנחנו אומרים, או את מה שאנחנו רוצים שאנשים אחרים יחשבו עלינו, אנחנו צריכים להתאים את זה לקהל היעד. אז איך אנחנו עושים את זה? מצד אחד יש אותנו ואת הסיפור שלנו, מצד שני יש לנו את קהל היעד, ובדרך יש לנו את הבידול ואת הביטוג שלנו, שתכף אני אדבר על זה גם, ואנחנו גם צריכים לבחור איזושהי פלטפורמה מסוימת, בסדר? ולכן זה בנוי בסדר הזה, אבל אם זה עובד לכם לוגית בצורה קצת אחרת, זה גם בסדר, כל עוד יש לנו מצד אחד סיפור, מצד שני, יש מי שיקבל את הסיפור הזה מאיתנו, אוקיי? ואני רוצה רגע לעבור ולדבר שנייה על, על מסרים, זאת אומרת, מה אנחנו צריכים להגיד בכל העניין הזה. אז אני רוצה לתת דווקא דוגמה מהמקום המותגי, כי חל בעקבות כניסת האינטרנט לחיינו די מזמן, חל איזשהו שיפטינג מאוד מאוד גדול, כי בעבר מותג ישב וירה כל מיני סיסמאות ורצה להעביר כל מיני מסרים, והיום אנחנו לא במקום הזה של להעביר מסר אחד, אנחנו רוצים לייצר איזושהי שיחה מסוימת. וזה הבדל מאוד גדול שאני רוצה שתראו אותו דווקא מהמקום המותגי, אוקיי? מהמקום של המוצרים, מהמקום של מוצרים. אז יש פה איזושהי כרזה של אוסם משנות ה-70, שאומרת, זה טוב, זה אוסם, המרק עם הטעם הנפלא. אבל מי קבע שלאבקת מרק יש טעם נפלא? מי קבע את זה? אוסם, נכון? המשקים, בדיוק. מי החליט שלאבקת מרק יש טעם נפלא? אולי למישהו זה מלוח, אולי מישהו חושב שאין לזה טעם נפלא, אוקיי? למה שאוסם יקבעו לנו שהמרק עם הטעם הנפלא? ואנחנו נרצה לרוץ ולרכוש את זה. הרי טעם זה עניין יחסי, יש כאלה שיאהבו אותו, ויש כאלה שפחות יאהבו אותו. אוקיי? אז זה דוגמה למה שהיה פעם, אוקיי? היום אם מותג יבוא ויגיד, אני נפלא, מקסים, חכם, אילו סבבה, אבל לא, לא, לא בכך ינסו אותו, ירכשו אותו, אוקיי? אז אני רוצה להראות לכם בעצם דוגמה... גם הרגולציות השתנו, כלומר, כבר לא, זה לא משהו שיוכל לעבור. נכון, נכון, אם אנחנו הולכים באמת לרגולציות של ערוץ 2 או כאלה, נכון, נכון, יש פה גם את העניין הזה שתוכיחו וכו' וכו', ותעשו סקרים וכאלה. כאילו, אתה לא יכול להבטיח הבטחות, נכון, אבל בואו נגיד, מחקרית וזה, אתה חייב להוכיח את זה, נכון, כמובן. אבל בואו תראו מה קורה היום בעצם למעשה, כי לא מעניין אותנו, לא מעניין אותנו מה, לא מעניין אותנו מה המוצר, מה שמעניין אותנו בסופו של דבר, מה מעניין אותנו, תסתכלו רגע על זה. אוקיי? מישהו מזהה אגב את הדוגמן? אביב אלוש, כן? וזו דוגמה לקמפיין של קפה טורקי אליט, אוקיי? הסיסמה הייתה, זה אתה רק יותר טוב. הם דיברו על קפה טורקי, תצרכו קפה טורקי לפני שאתם עושים ספורט, ולמעשה תשפרו את הביצועים שלכם, אוקיי? ואז הסיסמה שליפתה את זה, זה קפה טורקי אליט, זה אתה רק יותר טוב. אוקיי, מי זה אתה הזה? אוקיי? מי זה אתה? זה הצרכן, נכון? זה קהל היעד שלנו. אוקיי, ותראו מה קרה מאוסם שדיברה על המוצר שלה, כמה הוא נפלא וטוב, לאן השיפטינג עבר, הוא עבר לאן? לצרכן, אוקיי? המיקוד הוא כרגע על הצרכן, על הצד השני, הוא בכלל לא עלינו, גם אם אנחנו רוצים למתג את עצמנו או את המוצרים שלנו, בסופו של דבר מה שחשוב, זה לא אנחנו, במה שאנחנו, במסר שאנחנו מעבירים קדימה. מה שחשוב זה הצד השני, ומה שעוד יותר חשוב זה איזה תועלת ואיזה ערכים הוא מקבל מאיתנו. אוקיי? אז בואו אני אסביר לכם רגע מה זו תועלת, בכדי שתוכלו להבין כשאני אומרת את המילה תועלת או ערך למה אני מתכוונת, ובואו רגע נחשוב אנלוגית, שאם העולם הזה, בעולם הזה היה רק נגיד ערוץ טלוויזיה אחד, או רק איזשהו תדר אחד היה בעולם, מה אתם חושבים, איך אתם חושבים היו קוראים לאותו תדר? אם זה היה מקום כזה של רק של תועלת שיוצאת לנו, משהו שיוצא רק לנו. אני לא בטוחה שאתם תנחשו, אז כתבתי את התשובה כאן, אוקיי? וקוראים לזה WIIFM, אוקיי? שזה ראשי תיבות של What's in it for me, אוקיי? וטניה מחייכת כי היא מזהה את התמונה, ובעברית קוראים לזה אמילי, אני מניחה שחלקכם מכירים את המושג הזה, אני מה יוצא לי מזה, מכירים? אוקיי? סופו של דבר אנחנו כצרכנים, כבני אדם,
מחליטים אם לרכוש מוצר כזה או אחר, או לרכוש שירות כזה או אחר, רק אם זה משתלם לנו, אוקיי? ורק אם הרבה פעמים אנחנו רואים את עצמנו בתוך המסר, אוקיי? כמו זה אתה רק יותר טוב. מה קרה פה כשהעליתי את התמונה הזאת? על מה הסתכלתם? מה כל אחד עשה פה? בכנות תגידו לי מה עשיתם ברגע שהעליתי את התמונה. לאן העיניים שלכם הלכו? מי שזיהה את עצמו בתמונה, האם קודם כל הוא הלך והסתכל על עצמו, או שהוא הסתכל ככה על התמונה הרחבה? רצתם להסתכל על עצמכם בתמונה, נכון? תגידו את האמת. זה מה שאני תמיד עושה. זה גם מה שרוב האנשים עושים. זה לא היה ככה? אני הסתכלתי על הכמות של האנשים. הסתכלת על הכמות, בסדר, זה גם באיזשהו מקום, את היית אחראית להביא את האנשים האלה, והגיעו, בסדר גמור. אוקיי. היה פה מישהו שנמצא בתמונה ולא חיפש את עצמו לראות איך הוא נראה? ידעתי איפה אני בתמונה, פשוט לא מצאתי את עצמי בתמונה. איפה את, גדי? רגע, אני לא רואה אותך פה. אני רואה אותך שמאל, בצד, היא נחתכה. היא נחתכה, אוקיי. אני מקווה שלא אני חתכתי אותה, כן. אוקיי, בכל מקרה, הרעיון הזה של צרכנים אוהבים לראות את עצמם בתוך המסר. אוקיי, ולמה אנחנו אוהבים לראות את עצמנו בתוך המסר? כי למעשה, רק ככה זה מדבר אלינו במקום של תועלת, אוקיי? אני אתן את זה שוב מהמקום המותגי, יש כיסא משרד, אוקיי, לצורך העניין יש איזשהו כיסא שהוא כיסא משרדי מצד אחד, מצד שני, הכיסא הזה פותר בעיות לגב, אוקיי, אז יש מצד אחד כיסא שאתה יכול לעבוד איתו במשרד, מצד שני יש כיסא שהוא כיסא משרדי שהוא פותר בעיות בגב, ועל ידי זה הוא גם משפר את היעילות של העובדים, אז כמובן שכאן נמצא הערך והתועלת, אוקיי? עבור הצרכן או עבור הצד השני. זאת אומרת, מוצר לא מעניין אותנו כמוצר, אוקיי? התכונות שלו לא מעניינות אותנו. מה שמעניין אותנו זה מה יוצא לנו מזה, אוקיי? בסופו של דבר. לא מעניין אותי שאייל שני שר לעגבניות, אבל כן מעניין אותי האוכל שהוא מכין, כי זה אוכל של שף, אבל במחירים של סטריט פוד, אוקיי? ברור? פחות או יותר למה אני מתכוונת? ואיך מייצרים בידול? אז אני רוצה, אני קודם מקדישה לזה זמן, כי אני חושבת שזה דבר מאוד מאוד חשוב, אני הרבה פעמים, בקורס שלי... ענת, רק אני אומרת לך שכבר 9. אוקיי, אז אני אומר ככה, למעשה בידול אנחנו מייצרים על ידי זה שאנחנו לוקחים מספר עולמות ומחברים אותם ביחד. כי יכול להיות לנו באמת תכונה אחת מסוימת ומאוד בולטת, אבל יכול להיות שהיא תהיה גם של אנשים אחרים. ולכן שאנחנו לוקחים ומחברים מספר תכונות ביחד, אז אנחנו יכולים לייצר איזשהו בידול שהוא בידול צבעוני. זאת אומרת, כל האזור הזה פתאום נהיה בידול. זה לא שאנחנו רק אדום. אתם רואים, אנחנו אדום וסגול וירוק. לא תמצאו עוד צבעוניות כזו. וזה בעצם בא למעשה... להמחיש לנו את הבידול. יש פה מספר דוגמאות של בלוגים, אני אחרי זה אוכל להעביר לכם את המצגת אם תרצו, ואז תוכלו ככה לראות. יפה. ואז תוכלו ככה לראות באמת דוגמאות של בלוגים ודוגמאות של כתיבה שיווקית, איך באמת דרך מיתוג אישי אנחנו יכולים להיכנס למקומות האלה של כתיבה שיווקית. אחת הדוגמאות הבולטות זה משה סגב בתקופת הקורונה, שהקליט הרבה מאוד אשף, כנראה שהייתי רעבה שהכנתי את המצגת, שהקליט הרבה מאוד סרטונים במהלך התקופה האחרונה של דברים שמאוד קל להכין אותם בבית, ופשוט הדף שלו בפייסבוק הלך וגדל וגדל וגדל. ויש כאן גם מודל שאם אנחנו מיישמים אותו, הוא בעצם מסכם את כל הדברים האלה שדיברנו עליהם, והוא נקרא מודל מעולה, והוא מסכם את כל הדברים שדיברנו עליהם, על עשיית איזשהו מחקר מקדים, איך אנחנו מייצרים את התועלת, איך אנחנו מכניסים את התועלת, איך אנחנו מכניסים את זה למבנה, וכמובן מציגים את זה לקהל היעד. אני דקה אחת משאירה את השקף הזה, בכדי שככה תראו את הדברים שאנחנו עושים ולא עושים, שהם גם שוב, זה מין סיכום של הדברים שאמרנו, של המקום הזה של לספר את הסיפור, של להדגיש את הערכים שלנו, להכיר את קהל היעד שלנו,
להתמקד בפתרונות, זאת אומרת, לפתור להם בעיות מסוימות, ולא להיכנס למקומות שהם מקומות שלא מעניינים אף אחד, זאת אומרת, המסר שלנו צריך תמיד להיות קשור לערכים ולתחומי העניין שאנחנו רוצים שאנשים יקשרו אותנו אליהם, ולא לבוא ולהיכנס לתוך כל מיני מקומות של חפירות ונתונים ומספרים וסטטיסטיקות, כי זה לא מעניין אף אחד. אני יכולה לספר לכם שעורכי דין יודעים לכתוב לאילה ולאילה, אבל הם אף פעם לא כותבים את הדברים השיווקיים הנכונים, הם כותבים המון. ואתם צריכים להוציא מתוך זה רק את הדברים השיווקיים והנכונים. אז עשיתי לכם פה רשימה של שאלות למחשבה, שאתם יכולים להתחיל מהשלב הזה, אם אתם רוצים, לצלם לכם את הדף הזה ולחשוב על זה, להתחיל לחשוב ככה על המיתוג האישי שלכם, ואיך אתם באמת יכולים לקדם אותו גם באמצעות כתיבה שיווקית. אז אני חושבת שבסופו של דבר, המקום הזה של הלמה, המקום של התשוקה, של למה אני עושה את מה שאני עושה, ומה אני רוצה שאנשים אחרים יחשבו אליי בעקבות מה שאני עושה, זה המפתח שלנו. כמובן שמהצד השני נמצא גם אותו קהל שמתאים לנו, אבל אלה כל השאלות שאם אתם תשאלו את עצמכם ואם תהיה לכם את התשובה, אז אתם תוכלו באמת לקחת את התכנים האלה וככה להתחיל להכיר קצת יותר את העולם הזה שמשלב ביחד גם את הכתיבה השיווקית, גם את הסטורי טלינג וגם את המיתוג האישי. אז זהו, תודה רבה, והיה לי לעונג, נהניתי מאוד, מקווה שגם אתם. ואם יש למישהו שאלה, אני אשמח. אני רק הבנתי דבר אחד. כן, אחד זה כבר חשוב. לא, אחד העיקרי שהיה פה קורס שלא היה לנו. יפה מאוד, נכון. מעולם לא היה קורס כזה, את יודעת למה? לקחתי 3 קורסים וחיברתי אותם ביחד, ואיכשהו הצלחנו ב-45-50 דקות ככה לעבור על הדברים האלה. אבל בהחלט אתם יכולים להעיר את תשומת לב אחראים על בניית הקורסים לעניין הזה. אין לי מושג איך יש קורס של כתיבה עיתונאית, ולא כתיבה ש... ולא כאילו לפחות צידת, אם יש את 12 מפגשים, שיש 6. כן. תראי, זהו, אז מה שאנחנו עושים, דווקא אנחנו עושים בשנה א' בכתיבה אקדמית, אנחנו מכניסים כתיבה שיווקית, אבל זה ממש ממש על קצה המזלג. נכון. כן. אבל באמת, כל שלושת המקומות האלה הם עולם ומלואו כל אחד בפני, הם עולם ומלואו כל אחד בפני עצמו. זה נכון, כן. והמקום הזה של מיתוג אישי, תקשיבו, עם כל דור הוואי, עם כל החבר'ה הצעירים שנמצאים עכשיו במקומות עבודה. זה כבר זד ואלפות. זה דור זד. נכון. לא, אז זהו, אז זה התחיל, בעצם התחיל, המיתוג האישי התחיל מדור ה-Y, ונכון, עכשיו זה כמו דור ה-Z, אבל כשהוא התחיל, הוא התחיל מדור ה-Y, שבעצם פתאום הם התחילו לשאול את עצמם לגבי מקומות עבודה, וזוכרים, בטח אתם גם את זה למדתם, נכון? יש לי שאלה לגבי ה... סליחה. כן. לגבי הבידול צבעוני שדיברת עליו, כי לא התייחסת למרכיבים, יש אישיות, כישרון, משאבים ושירות. אישיות אני יכולה להבין וכישרון, וזה מתחבר ביחד. ומה הכוונה במשאבים ושירות? משאבים זה בדיוק זה, אם אני זמרת, אם אני רוצה להיות זמרת, אבל אני לא יודעת לשיר, אין לי את המשאב הזה של כישרון שירה, אני לא אוכל להיות זמרת, אוקיי? זה חייב לבוא ולשבת על איזשהו כישרון מסוים. אם אני לא יודעת לדבר מול קהל ואני פתאום לוקחת על עצמי, לעשות לכם הרצאה, אתם הייתם מתים משעמום פה, אוקיי? אז חייב להיות גם איזשהו משאב מסוים שאנחנו נשען עליו, לצורך העניין. אבל זה לא הכישרון בעצם? זה, תראי, זה גם כישרון וגם איזשהו משאב מסוים שנרכש, זאת אומרת, תשב ותשקיע בזה גם כן, אוקיי? זה לא רק ש, אוקיי, נולדתי ואני יודעת לשיר, אוקיי? הלכתי ולמדתי. מה הכוונה בשירות? מה? מה הכוונה בשירות? הכוונה בשירות שהרבה פעמים אנחנו לא בהכרח מוכרים מוצרים, אלא אנחנו מוכרים גם איזשהו שירות מסוים, והרבה פעמים במיתוג אישי אנחנו מוכרים שירות ולא מוכרים מוצר, נכון? כי אנחנו מוכרים את עצמנו. את עצמנו. יכול להיות. אוקיי, ברור? כן. סבבה. מעולה. תודה. יופי. בכיף. תודה רבה, היה מהמם. את יודעת שאנחנו כמעט שכנות? באמת? את גרה ברעננה? לא, אני לא גרה ברעננה, אני גרה בטירה, אבל כמעט, אמרתי כמעט. נכון, אנחנו כמעט, נכון. חמודה. איזה כיף. היה גם, תודה לך, ממש. תודה לכם, היה לי רגע, אני אעשה סטופ שייר שנייה אחת, שאני אראה ככה את כולם.
עינת, את יודעת שהייתה לנו לא מזמן מפגש עם תמר ציונו, שגם דיברה על מיתוג. מכירה את תמר? היי תמר, אני רואה שם, אבל אני לא רואה את תמר. תכף תראי אותך. לא שומעים אותך. לא שומעים אותך. תוציאי מהמיוט. זהו, עכשיו, הכל ביחד. כן, כן, כן. יפה. זה עולם ומלואו, העניין הזה של מיתוג, אה? לגמרי, לגמרי. אבל האמת היא שכשעושים קורס של מיתוג אישי, כמו שאני עושה, אז באמת הנושא של הסטורי טלינג הוא חלק בלתי נפרד. הוא מאוד חלק חשוב בסופו של דבר, באיך אתה מספר את הסיפור שלך בחלק מהמיתוג שלך. נכון, זה לא מספיק להיות הבידול שלך, כמו שאת דיברת ואמרת, הוא הכי נכון, זה באמת המקום הזה של לייצר את הבידול והכל, זה באיך אתה מספר את הסיפור. לגמרי. נכון. זהו. עכשיו, עינת, מה שאת לא יודעת, תמר הצליחה לשבש אותנו כל כך, שאנשים הלכו לחפש את המיתוג האישי שלהם בפנים, ומה אני בדיוק כותב, ואיך אני כותב. היה לנו דיון סוער, את חייבת לראות את ההקלטה. דווקא מעניין אותי, מה שמעניין פה, שהיו פה שני אנשים שדיברו על מיתוג, אבל בצורה שונה לחלוטין. מדהים, נכון? זה מהמם, איזה יופי אותם זה. אותם עקרונות, אבל כל אחד לקח מהצד שלו, מהניסיון שלו, מהחוויה האישית שלו, גם כל אחד התחבר לזה בצורה אחרת. זה מדהים. מדהים. זה מדהים. זה אומר שזה באמת עולם ומלואו. איזה יופי, נהדר. הדיון שלנו גם היה באמת, גם בהקשר של השיחה שלך, באמת היה עליי, מה מהדברים שאני אומר משפיע על המיתוג האישי שלי. האם זה שאני מתבטא בנושא של דעות פוליטיות, ישפיע על המיתוג האישי שלי בנושא קריירה, האם כן או לא. אז אפרופו סטורי טלינג, ואיך אנחנו מספרים את הסיפור שלנו, ומה באמת מהדברים שלנו משפיע, זה באמת היה מתקשר באמת להרצאה שלך, ושם זה היה הדיון. אני טענתי שבסוף אנחנו צריכים להיות ערים לכך שהכל הוא חלק מהמיתוג שלנו. לא, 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 לא להתבטא, ופשוט להיות ערים לזה. נכון. נכון, נכון, בהחלט, בהחלט, אני בקורס שלי באמת, במיתוג שלי אני מראה להם כל מיני דוגמאות, איך אנשים פוגעים במיתוג שלהם, בלי בכלל להיות מודעים לזה, כל מיני דברים שמגיעים מסביב בכלל, שאתה לא מודע להם, נכון? לגמרי, כן. נכון, אני רואה את זה הרבה, אני מנהלת גם את פורום נשים בתעשייה, אז אנחנו רואים שם הרבה פעמים נשים שבאמת כותבות פוסטים או אפילו מתבטאות, ואתן כאילו, אתן מחפשות עבודה בסוף. כן. אז אתן צריכות להבין שכל מילה כזאת היא שיקול על בסוף, אז את מדברת על פגיעה. תשמעי, אני לא אגיד לאנשים איך להתבטא כן או לא, אני רק אומרת, קחו בחשבון שהכל חלק מהמיתוג האישי שלנו. כן, לגמרי, נכון. טוב, יש עוד שאלות? מי שרוצה, עידית, למה את שקטה? זה מטריד אותי. אני פשוט כותבת לענת את המסרים שלי באופן אישי בוואטסאפ. כן? אני מעבירה לה את ההתלהבות בוואטסאפ. מגניב, לא ראיתי. טוב, אני, אתם רואים? קודם כל, אז טוב, אין פרירה, עכשיו הוצאתי עצמי מהארון, אז אני כן אגיד שכל הסיפורים שלך על מה שהיית עושה בתור ילדה, ומדמיינת את אמא שלך עם המכונה כתיבה, אז לי היה קטע, הייתי לוקחת ספר ענק הכי גדול שמצאתי בבית, ומקריאה אותו, אבל בעצם משוכנעת שזה הספר שלי, ושאני מקריאה אותו לסביבה. אז קודם כל מאוד התחברתי, ותודה. וזה רק ההתחלה, כי עכשיו אני יודעת איפה המידע שאני צריכה נמצא. אז הנה, בבקשה. אז תודה. בכיף. בשמחה. אורטל, אני ממש שמחה שאת הצטרפת אליי. כן, אורטל, ברוכה הבאה. ממש תרמת לדיון. אגב, מאיפה הגעת בסוף? איך נרשמת? מפייסבוק או מלינקדין? זה מעניין אותנו. אני באמת לא יודעת. אני חושבת שאני רואה את פשוט, אני מקבלת ניוזלטרים שלכם כל הזמן. אוקיי, אני תוהה איך זה הגיע אליי. אני מאמינה שלדעתי לא מהפייסבוק, הגיוני אולי מהלינקדין, או שכי יכול להיות שאתם מפרסמים, משקיעים בקידום ממומן, וזה הגיע אליי. יש קידום ממומן. אתם עושים קידום ממומן?
כן, יש בדפים של הקריה, קידום ממומן. אה, בקריה, אוקיי, דרך הדפים של הקריה, אוקיי, כן, הגיוני. כן, אבל לא משנה איך, בסוף כולנו מגיעים למקומות הנכונים. אני רוצה להודות את עינת, באמת, תודה רבה. אנחנו כל כך שמחנו להכיר אותה השבוע הזה. כן, היה כיף גם. תקשיבי, זה בפוקס יצא שככה אנחנו גם ראינו אותך במסיבה וגם היום, ותודה רבה, ואנחנו נמשיך להיות בקשר. יאללה, בכיף. ותודה רבה, עינת. תודה. ביי, לילה טוב, ביי ביי.